רבותי היקרים, דבר תורה לפני סיום השיעור בסייעתא דשמיא, פרשת בעלותך, פרק י' פסוק כ"ט. התורה כותבת כך: ויאמר משה לחובב בן רעואל המדייני, חותן משה, נוסעים אנחנו אל המקום אשר אמר השם אותו אתן לכם. תשמע, אנחנו הולכים לארץ ישראל, השם יבטיח לנו מחלה, לך איתנו, לך איתנו והטבנו לך. כשם, למה? כי השם דיבר טוב על ישראל, השם אוהב אותנו, כדאי לך להצטרף אלינו. ויאמר אליו, לא אלך כי הם אל ארצי ואל מולדתי אלך. אומר לו יתרו, לא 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 לא, אני לא אבוא איתך. רש"י אומר, למה לא תבוא איתי? הוא מביא את הספרי, היות ויש לי שם נכסים, או יש לי שם את משפחתי, משפחה ענפה, אני עושה שם בר מצווה, אני עושה שם חתונות, כולם באים, איפה אני אבוא לארץ ישראל, מי מכיר אותי? אני רוצה להיות עם מולדתי, אני רגיל להיות שם, אני אוהב את המולדת שלי, ככה, לא רוצה לבוא. משה יום מנסה לשכנע אותו, והיה אומר לו, אל נא תעזוב אותנו בבקשה, תישאר איתנו, כי על כן ידעת חנותינו במדבר והיית לנו לעיניים. תעשה טובה, תהיה לנו לעיניים. מה זאת אומרת תהיה לנו לעיניים? רבותי, זה פסוק מוזר. מה זה והיית לנו לעיניים? מה, משה הוא לא העיניים שלנו? קדוש ברוך הוא לא העיניים שלנו? מה זאת אומרת והיית לנו לעיניים? אומר המערי האסד הצדיק והקדוש, שם הוא מסביר שאדם שחי כל היום בניסים כמונו, קמים בבוקר, ברוך השם, לא נסתם כלום, הולכים לשירותים, מצליחים להרים את היד, לעשות נטילת ידיים, מצליחים להזיז את הפה, תבואו איתי פעם לקופת חולים, תראו כמה כאלה שיכול, לא יכולים להזיז כלום. איזה ניסים אלה. אומר, כאשר אדם מגיע למצב שאין בעל הנס מכיר בניסו, וכאשר הוא לא מכיר בנס, אין הוא מודה עליו, הוא לא מודה עליו. כמו אותו אדם שהגמרא מספרת עליו במסכת נידה למד א' עמוד א', מי שרוצה יכול לפתוח. דרש רב יוסף, מאי דכתיב אותך השם כי ענפת בי. תראה איזה פסוק מוזר, אני מודה לך השם על שכעסת עליי, למה? זה לטובתי. מה זה אותך השם כי ענפת בי? אני מודה לך ריבון של עולם שענפת בי, שכעסת עליי, שנתת לי מכות. ואחרי, והמשך הפסוק, ישוב אפך ותנחמני. עכשיו ששב אפך, אני נחמתני. ברוך השם, אני מתנחם. מה הפסוק הזה? אומר רבי יוסף, מעשה בשני בני אדם שיצאו, החליטו לצאת להפליג לסחורה. ישב לו קוץ לאחד מהם, נתקע לו קוץ לאחד מהם, קוץ רציני, לא קוץ, קוץ שעושה אינפקציה. מתנפח, קוץ עם רעל, כל הרגל שלו התנפחה, הוא מנסה להגיע לזדת, הוא הולך להיות עשיר עכשיו, הם רצו לסחורה למקום שהם הולכים להיות עשירים, מישהו יציע להם בחוץ לארץ בגדים בהכי זול שיש, סחורה הכי טובה שיש, במחיר של גרושים, פשיטת רגל באיזה מקום. החבר הזה מחכה לו, איך אומרים, בשדה התעופה, אז בזמנם, איפה שהאוניות, בנמל, חכה שעה, רואה לו, בא, עולה לו, לזה, אומר לה, רב חובל, אתה יכול להמתין קצת? תמתין כמה דקות, נראה. לא בא, לא בא, לא בא, אמר לו, סע. ככה בתוך הלב אמר, ברוך השם, אני העשיר היחיד, אני העשיר היחיד בתוך הכפר שלנו כשאני אחזור. האמת, זה לא כתוב בגמרא, אני הוספתי. אני נותן ככה איזה, לעשות, איך אומרים, פלפילציה לסיפור. נחזור לגמרא. התחיל זה שנכנס לו הקוץ, מחרף,
הוא מגדף, אומר רש"י, על ההזדמנות שהחמיץ, שהחמיץ לימים, זאת אומרת שהוא כבר לא יהיה עשיר. אחרי כמה זמן הוא מגיע לנמל, שואל, מה קורה עם החבר? למה הוא לא חוזר? שמע שטבע ספינתו של חברו בים, התחיל מודה ומשבח להשם על שניצלו החיים שלו, לכך נאמר, ישוב אבך ותנחמני. זה הדרשה של רב יוסף. ועכשיו מובן הפסוק, מה זה אותך השם כי ענפת בי, תודה שכעסת עליי, תודה שנתת לי את הסתירה הזאת, לא הכרתי למה זה טוב, חירפתי, גידפתי, אבל עכשיו אני מודה לך הקדוש ברוך הוא. אומר המערי שכמו אותו אדם שלא הודע למצב שנקלע אליו, ורק אחרי שהוא הכיר בנס, הודע לו על כל המתרחש שהקדוש ברוך הוא עשה איתו. אדם שמכיר בניסים שנעשו לו, ומבין הכל, הוא מבין שהכל, הכל, הכל מה שקורה לו הגיע מהשמיים, ושכל מה ששלו אינו שלו, אלא הכל מהשמיים. ומשום כך, רבותיי, אין לו שום בעיה לחלק את שלו לאחרים בנדיבות. קורא את השם, את יד השם בכל דבר. יש לו עיניים של צדיק, יש לו עיניים, יש לו ראייה נכונה. יש לו עיניים שהוא רואה כל רגע איך השם עושה איתו נס. שהוא קם בבוקר ושלא כואב לו כלום. ושאין לו פתאום איזה שפיר וממיר לו עלינו, השם ישמור. ושאין לו את המחלה החדשה הזאת שיצאה, אני יודע. ושהוא לא עומד באותו יום, ושאשתו לא כועסת עליו שהוא נכנס לבית באותו יום, ושהזוג, כן, זה גם נס גדול, זה גמרא מפורשת, אלוקים מושיב יחידים ביתה, ששני בני זוג יהיו בתוך בית והם לא רבים, והם לא הורגים אחד את השני, זה נס. מושיב יחידים ביתה, דמי זה נס זה, מושיבים שתי יחידים, שני אנשים, בתוך בית אחד. זוג שהם שונים לחלוטין, גבר ואישה הם שונים לחלוטין, ועצם זה שהם לא הורגים אחד את השני בלילה, צריך להגיד תודה רבה ריבונו של עולם, איזה נס. ואם הם חברים, יותר נס. הם חברים, שהאישה והם חברים טובים ואוהבים אחד את השני, זה בכלל נס. אבל אדם שלא רואה את זה, אומר כל יום טוב לי, הוא לא רואה את הנס, הוא לא מודה לקדוש ברוך הוא. וזה שאומר משה רבנו, רבותיי, אנחנו שעברנו את ניסי יציאת מצרים וקריאת ים סוף, אנחנו כבר לא מתפעלים שאנחנו זוכים, לא מתפעלים בכלל שאנחנו זוכים למן מן השמיים, ואיך שיש לנו עננים מלמעלה למטה ובכל הצדדים, וכל הנחשים והקרבים כולם נשרפים. אנחנו חיים במציאות הזאת כל היום, כל הזמן, כל רגע. כמו שאנחנו חיים כל רגע בניסים, רבותיי, גם אנחנו היום חיים בניסים. אין טבע בעולם, הכל זה נס. אבל אתה יתרו שידעת תחנותינו במדבר, ונוכחת, רבותיי, הוא נוכח, אתה יתרו, נוכחת לראות את הניסים של המדבר, בלי שראית את ניסי יציאת מצרים. אתה מעריך עדיין, עד כן, אתה מעריך כל נס ונס, אתה אומר, וואו, אתה מתפעל. בבקשה, אומר לו משה, תשאר איתנו, תהיה לנו לעיניים, כל הזמן שאתה יראה נס, אתה תעמוד, אני אתן לך במה ואתה תגיד, רבותיי, לכם עכשיו נס, אתם נושמים, אתם מצליחים לאכול. אני אומר את זה על, על, עלינו, עלינו עכשיו, אני אומר, כאילו, כל אחד צריך איזה יתרו קטן שיהיה לו לעיניים, רבותיי. אומר לו משה, תדע לך, על ידי שאתה תסביר לנו ותגלה להם את הניסים של השם, כי אנחנו כבר רגילים לנסים, אנחנו כבר רגילים לקום בבוקר, יש לנו אוטו, יש לנו בית, יש לנו אישה, יש לנו הכל רגילים, הכל רגילות, אבל אתה לא כזה, ואתה תעשה אותנו כמו שאתה, כמו שאתה מתפעל פה על כל נס ונס, תעשה אותנו גם כאלה, תהיה לנו לעיניים, תפתח לנו את העיניים על כל נס.
אז והטבנו לך. אנחנו נוכל לחלק איתך בטובה של המקום איתנו. כי אם לא, אנחנו נהפך לבעלי הגאווה, ונחשוב שאנחנו הכל, שהכל מגיע לנו בזכות. וככה לא ניתן לך שום דבר. אבל אם אתה תהיה לנו לעיניים, אתה תראה לנו כמה ניסים השם עושה לנו, אז אנחנו הטבנו לך. אתה תעזור לנו בזה. אנחנו לא נהיה בעלי גאווה, לא כוחי ורוצים לדעי עשה לי את החיל הזה. אנחנו נתחיל לראות את העולם אחרת. ורבותיי יקרים, גם אנחנו, כל אחד צריך איזה יתרוק קטן בתוך הראש. רבונו של עולם, תן לי עיניים. תן לי עיניים. תן לי עיניים לראות, להכיר בנס. לראות את הניסים. וזה מה שמשה אומר לו בתחילת הפסוק. והיית לנו לעיניים. שמעתם רבותיי? זה פירוש הפסוק. והייתם לנו לעיניים. יהי רצון שיזכה לעיניים קדושות. אמן. כן, יהי רצון.